אהלן חברים, מעניינים, זונדר. זה סרטון ראשון שאני עושה לכם, ואם תאהבו את זה, אני אעשה לכם עוד. אנחנו מדגימים טכניקות פה מהמאסטר קלאס. הטכניקה שניגע בה היום, זה בעצם איך ליצור גבישי מלח מול הפנים של הלקוח, הסועד, מי שתרצו. לטובת זה יש לי חומר שנקרא סודיום אציטט. סודיום אציטט בקצרה זה סוג של מלח שהוא תוצר לוואי של חומץ. מה שמיוחד בחומר הזה זה שהוא בעצם יכול להכין מה שנקרא תמיסה רוויה. מה זה אומר? זה אומר שאני יכול להעמיס כמות מאוד גדולה של סודיום אציטט בתוך המים ובעצם להביא את הנוזל הזה שהוא בעצם המלח של החומץ והמים למצב שהוא לא יציב בכלל. וכל מה שאני צריך זה קטליסט, זה משהו קטן כדי ליצור את התגובת שרשרת שתביא לקריסטליזציה של המלח. וגם תוצר לוואי של זה בעצם שחרור של חום. אז בעצם התמיסה הזאת ברגע שמתגבשת גם מתחממת. למה זה מתאים? לא להרבה דברים, אבל אחד הדברים שכן מתאימים זה בעצם לדג, אוקיי? דמיינו לכם שאתם מביאים דג מול מי שהולך לאכול אותו, ומבשלים לו דג במלח מול הפנים. עכשיו, בשביל שזה יצליח, צריך להגיע לתמיסה שהיא נקייה, ללא חלקיקים שמרחפים. יש לי פה בר ים, נתח יפה, פרוס עליו קצת שום, טימין, ומה שאני הולך לעשות עכשיו זה בעצם לצקת את התמיסה שלי. בשביל שנעשה את זה בצורה בטוחה, אני צריך לעבוד מהר, ואתם תהיו איתי, ונקווה שזה יצליח הפעם. אז מה שאני עושה זה מרים את זה בעדינות, כן? ומתחיל לשפוך את התמיסה שלי על הדג. עכשיו, כל מה שאני צריך שזה בעצם יתחיל התגובה של המלח, כן? ולאט לאט אתם תראו פה קסם, שבעצם המלח עצמו מכסה לי את הדג, כן? ומתחמם ומבשל אותו בלייב. עכשיו, הטכניקה הזאת היא מאוד מגניבה. סודיום אציטט הוא לגמרי בטוח למגע עם מזון, כן? הוא בעצם תוצר לוואי של מזון. ואם אני אקח מד חום ואני אתחיל למדוד פה את החום של המלח, אני אגיע למשהו בין 50 ל-60 מעלות צלזיוס, שזה מספיק בשביל נתח דג מאוד דק. אפשר להגיע פה למשהו מאוד יפה, וזה ממש קסם, משהו מאוד מגניב. עכשיו, אם אהבתם את הטכניקה הזאת ואתם רוצים לראות עוד, אתם מוזמנים להשאיר תגובה, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה ולהירשם למאסטר קלאס, שאנחנו לומדים מלא טכניקות מהמטבח המודרני, ובמסגרת של 1 על 1 אני אתן לכם את הכלים הכי טובים להיות הכי מגניבים במטבח. אז תודה רבה, ונתראה אולי בסרטון הבא.